אז אני הגעתי לקורס של טליה עם מלא חששות ואפס ידע וניסיון בבנייה של עסק עצמאי. ומההתחלה ידעתי ששם אני רוצה ללמוד. טליה סופר מקצועית ונחמדה. היא עזרה לי למצוא לקוחות ראשונות, היא עזרה לי לבנות עסק מההתחלה, לשווק. היא ענתה לי על כל שאלה שהייתה לי, עד עכשיו היא עונה לי על שאלות שאני שואלת אותה לפעמים. ויצאתי משם עם עבודות וואו, שבאמת שבלעדיה אני לא חושבת שהייתי מצליחה להגיע לרמה כזאת. אני סופר ממליצה עליה, אם מעניין אתכם לפתוח עסק של ציפורניים, אם זה משהו שכזה דגדג לכם, גם אם אתם לא חושבות שאתם תצליחו ושתוציאו תוצאות יפות, תקשיבו, טליה מ-0 מלמדת אתכן הכל מהכל, בצורה הכי מקצועית ואדיבה שיש. יש לה מלא סבלנות, יש לה מלא ידע, מלא ניסיון, ואני הכי ממליצה עליה בעולם. אז תלכו אליה ואתם לא תתאכזבו. תודה טליה.